שלום חברים וחברות, אני מקווה שנהניתם מהתרגיל הראשון. ובעצם מה היה לנו שמה? הייתה לנו רשימה מקושרת, התחלנו מכתובת 137 והיה לנו את I. I עצמו כיוון אותנו, בנקסט שלו היה לנו לעבור לכתובת 160, בכתובת 160 היה לנו את L, ואז בעצם מי שהמשיך והמשיך הגיע בעת לרצף של I love programming. אני מאוד מקווה שגם אתם, ואם אנחנו קצת מתקשים בשפה האנגלית, א', יש את המורים, ואם לא, תמיד אפשר לפנות לרב גוגל שיתרגם לנו מה בעצם כתוב שם. בואו נמשיך לתרגיל השני. ובתרגיל השני יש לנו שתי רשימות, שימו לב. רשימה ראשונה מתחילה בכתובת 156, ובהמשך אתם תראו שיש לנו עוד רשימה אחת שמתחילה בכתובת 180. איך נדע מתי מסתיימת כל רשימה, זוכרים? נל. נכון, זה, היה סיום ל... זה מה שהגדרנו כסיום ל... רשימה. אז יש לנו בעצם עכשיו עם מערכת עם שתי רשימות. השאלה הראשונה בעצם, אתם מתבקשים להגדיר או לסכום את אברי הרשימה, וברשימה השנייה גם לסכום ולהשוות. בסדר? אז יש לכם גם על המשימה הזאת כעשר דקות, אבל לפני שאתם הולכים למשימה הבאה, לפני שאתם מתחילים בעצם לפתור, בואו נדריך אותכם דבר לתרגיל השלישי. ועל תרגיל השלישי יש לנו את וינסנט. הוא שלח לחברי הטוב שתי רשימות, רשימה של ערכים מספרים, כמו שעשינו בתרגיל 2, ורשימה של טקסט מוצפן, כמו שעשינו בתרגיל ראשון. וינסנט לא ציין באיזה שיטת צופן הוא שלח, אנחנו לא כך יודעים, אנחנו רק יודעים שיש לנו רשימת מספרים ורשימת טקסט. יש לנו מערכת זיכרון חלקית, נסו בעצם לפענח מה כתב שווה אה, וינסנט, מה הקשר בין שתי הרשימות אנחנו לא יודעים, אנחנו בעצם כרגע זקוקים לעזרתכם. סך הכל, הרשימה, החלק, התרגיל 2 הוא כ-10 דקות, התרגיל השני הוא כרבע שעה 17 עד 20 דקות לכל היותר. עבודה נעימה, חבר'ה.